שלום לכל המאזינות והמאזינים, אנחנו עם פרק נוסף של למניטו. אם אתם במקרה מקשיבים כעת לקראת שבת, או אפילו סתם באמצע השבוע, תחייכו, כי יש לנו הפעם פרק מחוייך במיוחד. הפעם אני מארח את תמר פליישמן, וכפי שתיווכחו לשמוע עוד מעט, תמר היא אישה עם מעורבות פוליטית גדולה, פעילה של זכויות אדם, ואני הזמנתי אותה לכאן כדי לספר לכם על מיזם מאוד מיוחד שהיא חתומה עליו. זהו מיזם שהוא במהותו פוליטית, אבל אני התחברתי הרבה יותר לצד האנושי שבו. ועל הדרך הופתעתי לגלות בתחקיר שלפני וגם במהלך השיחה, אישה חזקה, אקטיביסטית, בלתי נלעת, ואפשר שתסכימו עם חלק מעמדותיה ואולי לא. אבל אי אפשר שלא להתפעם מהנחישות וההתמדה שלה. אז כמו שאתם יודעים, פתיח ונתחיל. על חברה, פוליטיקה ודמוקרטיה דרך הסיפור האישי שלי. Esta será seguramente la última oportunidad en que me pueda dirigir a ustedes. Yo no voy a renunciar. אני נמצא פה עם תמר פליישמן, חברת פייסבוק. אני כבר שמח שנפגשנו כי יש לך בית מקסים עם המון פריטים נכון, מעניינים. נכון. שנבין איך את רואה את עצמך, תציגי את עצמך בצורה הכי טבעית ופשוטה. עיקר הפעילות שלי זה שאני אקטיביסטית. זה מתמצא ביציאה אל השטח, לצלם ולכתוב את מה שאני רואה. בעצם, בדיוק השבוע שאל אותי פלסטינים, בדרך כלל הם לא שואלים את זה. הם מקבלים אותי, מי שמכיר אותי כמובן מאליו כבר מסתובב שם הרבה שנים. אני מאוד זרה בנוף המקומי, ועדיין זה בסדר שאני שם. הוא אומר, אבל בעצם מה את עושה פה? וזה היה נורא מעניין. אמרתי לו, אני כותבת ומצלמת את הכיבוש. טוב מאוד. עכשיו, זה נכון. אני עושה את זה בעיניים של אישה יהודיה ישראלית. ואני תמיד מרגישה אשמה. כשאת אומרת, מתעדת את הכיבוש. את החלקים שאני ברור, רואה. 20. ויותר מ-20. יותר מ-20 שנה. כן. אז תכף גם נשאל אותך על השינויים שאת חובה ורואה בעיניים שלך. אבל לפני זה רציתי לשאול, את בעצם יש לך איזשהו לוז מאוד קבוע, נכון? למשל, כל יום ראשון את נוסעת לקלנדיה? זה היה בעבר, כשהייתי עושה עם מישהי, זה אחר כך לבד. היום זה כבר שונה, היום זה לפי מזג האוויר, לפי המצב רוח, אין לי תאריך. מה שכן קבוע זה ימי שישי של הרמדאן, שאני מקפידה גם להיות בארץ, וגם להיות בכל אחד מימי השישי של הרמדאן, אני מאוד חוששת מה יהיה השנה, זה אוטוטו מגיע, הכל סגור, הכל בסגרים, אבל כן, זה כאילו ברמדאן מתמצא תמצית הכיבוש, והוא בדרך כלל לא נראה, זה משהו שהוא סמוי מהעין. הרמדאן יותר מאשר חגים יהודיים שגם יש סגר מוחלט? כן, כי הרמדאן נוגע בכל אחד מהם, והם העניין פה. כי הרבה עוברים אל אקצה, אז מגבילים את הגיל, אז זה התמצית, השליטה, הניתוב, איך מעבירים אותם במין מסלולים כמו של בהמות, קורלס כאלה, מפרידים בין נשים וגברים, ואני אומרת למה אתם מפרידים להם? אנחנו שומרים על צנעת האישה מהקוסומק. למה ביום רגיל הם יכולים להיות 50 אחד על השני? איזה שטויות. ואני עומדת כפריבילגי. אני יכולה לעמוד פה ואני יכולה לעמוד בצד השני. בשנה האחרונה הפסיקו לתת לי לעמוד בצד הסטרילי. זה חיילים צעירים שקיבלו הוראה במפורש? שאף אחד לא עובד חוץ מאנשי צבא במקום הסטרילי. גם המכבסת מילים הזאת. מה זה מקום סטרילי? נקי? בטח זה נקי מפלסטיני. תראה, ההבדל בין דמוקרטיה שאנחנו, יש לנו אותה לכאורה, לבין כיבוש זה שבדמוקרטיה מותר לעשות הכל, אלא אם כן כתוב שאסור. ההפך מכך הוא בכיבוש, אסור לעשות כלום, אלא אם כן כתוב שמותר. הבחנה מעניינת. קלנדיה זה כי זה קרוב אלייך, לא, נכון? לא, קלנדיה זה כי שם, לשם לקחו אותי כשבאתי פעם ראשונה, יצא. הבנתי. זה כאילו קלנדיה בחרה בי. תראה, היו תקופות שבמקביל הייתי מתעדת משפטים באופר.
לאורך די הרבה זמן. אני הפסקתי כי התחילו לצנזר אותי. ומפרסמת איפה ומי מצנזר? אני חברה במחסומות. הייתי יוצאת לאופר באחת לשבועיים, אני חושבת, וכותבת דוח. לא הייתה. לא. היית בגדה בכלל? הייתי. איפה? הייתי במסגרת השירות הצבאי, עד שהבנתי שזה לא המקום שלי. אחר כך בביקורים ספורדיים, פעם הייתי בסיור חופים ללא גבולות. לא ללא גבולות, זכויות אדם. הייתי בסיור שכל האנשים שהיו שם הם היו רופאים, חוץ ממני. ולכן האנשים חשבו שם שאני או עיתונאי או איזה איש חשוב. מבחינתם הגיעו רופאים שמיד ניגשו לעבוד. נכון. הגענו לאיזה כפר שהם מחכים, כי אין להם שירותים רפואיים, אז האנשים האלה באים במיוחד. כן, למרפאה, זה בכיתה או משהו כזה. בדיוק. ואני, לא היה לי תפקיד, אז הניחו שאני איזה עיתונאי חשוב, ולקחו אותי לסיור בכל הכפר, במקומות פה רואים את הצבא, ואיפה הנוף, ואיפה הילדים משחקים. וכל מה ששאלתי, התנצלו גם שראש הכפר לא יכל לראות אותי, כי הוא היה עסוק עם הרופאים, אבל סגנו עשה לי סיור VIP, אחר כך לקח אותי לבית שלו. היה מפגש מאוד מעניין. אבל נדבר עלייך, אנחנו פה בשביל לדבר עלייך. את אומרת שקלנדיה בחרה בך, ועיקר הפעילות שלך זה שמה. אני רוצה אבל לקחת אותך צעד אחורה, ותספרי לי למה. איפה זה מתחיל? איפה מתחיל הצורך הזה? התהוות שלך כפעילה לזכויות אדם. את ילידת הארץ, נכון? אני ילידת הארץ. אני גדלתי במקום מאוד ציוני, מאוד שובניסטי, מאוד מיליטריסטי. קריית חיים זה אז היה מאוד. חלק גדול מהבני כיתה שלי, אלופים, טייסים, מיטב הישראליות. גם המיתוסים היו, ממאיר הר ציון ועד כולם. כזאת הייתי. והישראליות זה הכי, זה יפה, הכי חזק, הכי טוב, הכי צודק. ופתאום גרתי בחוץ לארץ. תאום, זה גיל מה? גדול. כלומר, אימא לשלושה, כן. אוקיי. שיש אנשים שהם לא פחות טובים מהישראלים. הם באמת אותו דבר, בני אדם. והתיידדתי עם אנשים זרים. זה היה מוזר נורא. אנשים זה אנשים, ילדים זה ילדים. זה לא... אפשר להיות העם הנבחר גם בלי להאמין באלוהים. כזאת אני הייתי. וקריית חיים זה המקום בלי אלוהים באותה תקופה. להפך אפילו. ערב יום הכיפורים תמיד היה הערב שההורים שלי היו נוסעים לחדרה, לאכול קרפלח אצל הדוד. מכל מקום, באמת השהות הזאת בחוץ לארץ עשתה לי משהו. מה הביא אתכם לבנקוק? השליחות של פניאל בעלי. הוא עבד, אני למדתי בודהיזם ועשיתי חיים. מאוד השפיע עליי הקשר עם אישה אחת. שהייתי איתה בחיבור מאוד טוב שם. גם העניין הזה שהיא לא שונה ממני, היא יכלה להיות אני בסיטואציה מסוימת. וכשחזרתי לכאן, והייתי בערבול בראש, ופתאום רבי נרצח, והכל קיבל תפנית, אני חוזרת לאותה מחוזות. היא עשתה לי נס, העיר, שאני לא יודעת להסביר את זה, היא ממש, היא שינתה אותי. אני למדתי לצחוק, אני למדתי לגעת באנשים, אני למדתי בכל כך הרבה מהעיר. הדבר הראשון שהתחלתי לצאת מהקונחייה אליו היה שיתוף פעולה עם אומץ לסרב, היתר כבר היסטוריה. אז אתם חוזרים לארץ 95? אני לא טובה במספרים, לפני רצח רבין. את גם אומרת בנקוק, זה מסביר, אלא אחר כך נצלם באמת. כל הבית כאן מסביב, כן. זה המזרח הרחוק. תרבות המזרח הרחוק, כן. דברים מדהימים, אז אולי אחר כך באמת ברשותך נצלם. יש לי גם בודה שלי. לכל פוזה של הבודה יש משמעות. אני למדתי, היה לי מורה פרטי. כשהייתי צריכה לעזוב, ביקשתי אותו שאני רוצה לקנות בודה, את הבודה שלי. אז הוא לקח אותי למקום שמייצרים אותם לצורכי פולחן, לא לתיירים. ואמר, זה הדגם, תבחרי. ובחרתי, ואמרתי לו, ומה הדגם? אז הוא אמר, בבודה, עכשיו זה תמיד בודה, כי יש בודה, בודות יש הרבה והיו הרבה, אבל... די בודה זה... זה האותו ספציפי, והוא אמר, the Buddha resist the fear and the war. אז את חוזרת לארץ, ואת אומרת שאת מצטרפת לאומץ לסרב, מה זה הארגון אומץ הזה? אומץ לסרב זה היו לוחמים בדיעבד, שסרבו ללכת למילואים, בעיקר בגלל הכיבוש. שהיום אנחנו... רק שהם לא מתעדים את זה. הם יצאו עם הצהרה והצטרפו עוד רבים ואספו כספים, ומי שהיה נקרא למילואים היה מסרב והולך לכלא. עשינו חוג בית, אז הם התחילו לאסוף כספים, ואני אמרתי להם,
אתם שולחים מכתבי תודה לאלה ששולחים? לא, אמרתי, טוב, אני. וצהל חכם, זאת אומרת, הוא לא חכם, אבל הוא לא דגנרט, והוא הפסיק לקרוא להם למילואים, אז הוא הוציא להם את העוקץ. מעניין אותי איפה בן הזוג שלך, כל ההתקרבות שלך, זה מעניין, כי כשאמרתי לו שהולכים לחוג הבית עם אומץ, זאת אומרת, מה את חושבת? שאני אבוא לערב אחד והם ישכנעו אותי? כי הוא בא מאותו מקום. אני לא חושבת כלום, אתה רוצה, תבוא, אתה לא רוצה, לאן תבוא. ולקראת סוף הערב הוא בא ואמר, תגידי, את תרמת? כי צריך לתרום להם כסף. הוא לא יהיה במקום שלי, אבל הוא יהיה שם. את מרגישה את התמיכה שלו? כן. הוא גם בא איתי איזה פעמיים לקלנדיה, וזה שבר את רוחו. אני באה לשם, אני מלאת חיוכים. התחלת קודם אז לספר לי על התיעוד שלך במסגרת של משפטים באופר. התחלתי בקלנדיה, ואת זה לא עזבתי. הייתה תקופה שהייתי מצטרפת לדפנה בנאין, לחווארה. אחר כך, לאורך איזו תקופה, ממש השקעתי בזה. נסעתי אחת ליד, אני חושבת, שבועיים, לאופר, למשפטים. מי בעצם צנזה אותך? או, מחסומות. באתר. לא כותבים ככה, לא כותבים ככה. אמרתי, מה זה לא כותבים ככה? אני כותבת ככה. אני נסעתי עם בחורה שהיא אחת הנשים החכמות שאני מכירה, קוראים לה דלית באום. היא לא גרה בארץ, לפי דעתי בסן פרנסיסקו. היא הייתה המומה מכל העניין הזה. אני כבר ותיקה וזה, ואז כשאת בדרך החוצה, היא אמרה לי, זה הפרונקל על התחת של הכיבוש המקום הזה. ואני שמתי את זה בתור כותרת. הם אמרו, לא. אמרתי, מה זה לא? הם חשבו שהצבא ייעלב, ובגלל זה לא ייתן לנו לבוא לשם. דרך אגב, מי שנעלה ממני מאוד, זה פולי מורדכי באחד הימים. בצוק איתן אני עשיתי כתבה שהגיע אחר כך לשיחה מקומית, קראתי לה כפרי פוטיומקין. צהל עשה בית חולים שדה על יד ארז. אני ביררתי עם הזאתים, אם מישהו בכלל התאשפז שם. לא, כי קודם כל אם מישהו היה מתאשפז שם, אז הזאתים היו כועסים. וחוץ מזה, איך אני אגיע לשם? אני צריך לעבור את הצבא. מצד שני, אני שאלתי בשוברים שתיקה, אם יש להם עדויות של חיילים. לא, זה היה תפאורה של בית חולים שדה. ביררתי גם בלשכה של פולי מורדכי. באיזה שנה את יכולה לקשר לי את זה? צוק איתן היה ב-14. אוקיי. והוא היה אז ראש המנהל האזרחי, וצלצלה ה... לא יודעת מה היא שלו, והוא כל כך נעלב. יש איזשהו ערוץ תקשורת בו הצבא או הממשלה בוחרת להגיב לדברים מסוימים? אני לא פונה לצבא או למשטרה, אני גם בעד הגישה של בצלם שלא פונים, שמפרסמים. אז הם לא פונים אלייך, לא בערוצים פורמליים או לא פורמליים? אליי לא, אלא אם כן הם מוסרים אותי. תכף נגיע לזה, את מרגישה ש... יש איזושהי עין שקוראת, משגיחה, מפקחת? אני לא יודעת. או שהם מבטלים היה. אותך בתור... לא. ואמרת, הערה שאני נתלה בה, או שהם מוסרים אותי? אני יודע שהיית צורה פעם עם ענת. יש לי שלושה פה... תיקים. או, אז אנחנו פה מתחילים להגיע לדברים מעניינים. והייתי בכלוב. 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 מה זה הכלוב הזה? ענת ואני נוסעות לבקר בבית חולים שובתי רעב. אנחנו רק נסביר שזה ענת מטר, שהיא גם פעילה לזכויות אדם. יש לנו ליין כזה, שאנחנו נוסעות לבית חולים, כששובת רעב מתמוטט ולוקחים אותו לבית חולים אזרחי, אנחנו שם להגיד לו... מילים טובות. חשבתי על זה שבסיטואציה מסוימת יכולנו להכיר את הרורי, אם הוא היה שובת רעב. לפני שנתיים או שנה, הייתה מלחמה, איזה מבצע, בגלל חדר עדנן, שמת. ואותו הכרתי, כי ביקרנו אותו. היה שובת רעב שהיה מאושפז בקפלן, ואנחנו הגענו, והגיעה המשטרה וסילקה אותנו. כמו תמיד, יש טקס כזה. נתפלו אלינו שתקפנו את הסוערים האלה. לא משטרה, הסוערים הגיעו. כי הם שומרים על החדר. באים שלושה סוערים, חמושים, שתי נשים, אני עוד יותר מבוגרת מענת, לא צעירות, בלי כלום, מה זה תקפנו? הם הגישו תלונה למשטרה, זה היה יום שישי, אני יושבת בבית לבד, דפיקה על הדלת, אני פותחת, עומדים שני שוטרים, קדח, טיזר, והם נכנסים, הם לא הראו לי צו, הם נכנסים, אני הייתי מבוהלת, והוא אומר לי, את בא איתנו לתחנה. אני צריכה לחשוב רגע, אז אני אומרת לו, אני צריכה פיפי. אז הוא אומר, ת,
תעשי בתחנה. מה, לא, אני לא יכולה להתאפק. אז אני הולכת לבית שימוש, ואני סוגרת את הדלת, חושבת, אין לי ברירה, אני נוסעת איתו לתחנה. ואת לבד בבית? כן, בעלי היה בהליכות שלו. אני מורידה את המים, ואני יוצאת מהשירותים, והוא עומד ככה צמוד לדלת. וואו. אנחנו בקומה שביעית קיבינימט, לאן אני אקפוץ? מה, מי אני? מובילים אותי לניידת, ונוסעים ל... שכנים רואים? אני חושבת שכן. זה מה שפניאל שאל, ואמרתי, לא אכפת לך איך אני מרגישה. אכפת לך מה הניסים יגיד? את צודקת, אז אני מתנצל. אני לא, פשוט שואל בקונטקסט החברתי, שאנחנו בלב ישראל, ופתאום לראות שלוקחים שכנה, אפרופו שדיברנו דמוקרטיה. שני דברים הוא שאל, אם השכנים ראו ואם עשו לי ככה בראש. הכניסו אותי לניידת. קריאו לך את מה שנקרא הזכויות של הצור? לא. אני חושבת שהייתי מעוקבת, לא הצורה. ונלקחת לתחנה. לתחנת רחובות. ואז זה היה יום שישי בערב, תחכי, תכף יבוא החוקר. לקחו את התיק, לקחו את הטלפון. אני עוד בדרך הספקתי להגיד לפניאל שאני נוסעת לתחנה. עשו לי חיפוש, עכשיו תשבי פה. ניסו אותי לכלוב כזה, סגור לו. היו ספסלים שיכולתי לשים רגליים. ואני משחקת אותה כול, אני תמיד. אני יודעת יפה מאוד לשחק כול. אף אחד לא יראה אותי מבועלת. אני בפנים ככה, אבל ישבתי שם חצי שעה, אחרי חצי שעה הם אומרים, טוב תצי, מישהו אחר ייכנס. אמרתי, אבל יש מקום. אז הוא אומר, לא, לא, הם שיקורים, תצי. הוציאו אותי לשבת בצד. ואז באים ואומרים לי, עוד מעט החברה שלך תבוא. בינתיים נסו להביא את ענק. נלקחתי לחקירה, החוקר היה חמוד נורא. ובסוף הוא יצא וצעק על הקצינה. מה הוא שאל אותך לפני שהוא יצא? מה עשית בקפלן? למה עשית בקפלן? את מואשמת במשהו? הרי זה לא עבירה. אני מואשמת כי יש כתב ארוך מאוד שהסוערים, תקפתי אותם. אמרתי לו, תביט עוז, תביט עליי, תביט תכף תגיע ענת. אנחנו תקפנו שלושה סוערים, אומר לו, חמושים. אבל הוא היה צריך למלא את הטביעת אצבעות ואת הצילומים וכל זה, ובסוף לא הייתה עבירה, לא היה תיק. קיבלנו 15 ימים הרחקה מקפלן. קרוב שהוא רופא עכשיו, אז הוא הסטודנט לרפואה ברמב"ם, הוא אומר לי, את יודעת, יש המון רופאים שרוצים כזה עונש, הרחקה מקפלן. זה לא, זה קשה. באותו הפעם שאת נמצאת שם, לא במעצר, שאת מרוכבת, מגיעה... תן לי את המים. מגיעה ענת? ענת הגיעה תוך כדי, כי הם טעו איתה בדרך שלקחו אותה מהבית שלה לרחובות. הייתה פעם שהייתי צריכה לנסוע לירושלים לחקירה. אני עכשיו לוקח אותך... מקום המקורי שבגללו רציתי לפגוש אותך, בזכות פרויקט שאת קוראת לו חיוך לשבת. כן. תספרי לנו קצת על החיוך הזה. אני אספר לך איך זה התחיל, כי זה קשור לכלא אופר. בכל פעם שהייתי נכנסת לכלא אופר, ובתור ישראלית אני פריבילגית, לוקח זמן עד שמכניסים אותך ובודקים, ותוציא את זה ותוציא את זה, אבל אתה נכנס כי אתה ישראלי. החוק הבינלאומי אומר שצריך לשפוט אדם בטריטוריה שעוברת העבירה, אז יש מפלסטין לאופר, עופר דרך ביטוניה. בכל פעם שהייתי נכנסת, הייתי אומרת, רק שאני לא אכיר מישהו מהנאשמים. לא רוצה את הדבר הזה. ואז יום אחד ישבתי שם, זה חדרים די קטנים, מקדימה יושבים הנאשמים, פה השופט והמתורגמן, והתובע והסנגור. זה הצגה לא נורמלית. שלוש שורות לקהל, שהמשפחה של הנאשם יושבת אחרונה. אני יושבת קדימה, ומגיע קבוצה עם שקשוק, הם מחוברים באזיקים ברגליים. זה היה להערכת מעצר אותו דיון, ואני רואה ילד מהילדים של קלנדיה. נעשה לי, התחלתי להזיע. עכשיו הוא היה ככה, הוא לא ראה אותי, ולא הייתה המשפחה שלו. אני יודעת מי, זו משפחה מאוד ענייה. ולהגיע לאופר הם צריכים לקחת שני אוטובוסים, והשכרה זה סיפור, ובלאו הכי הם לא יוכלו לגשת אליו. אסור לי לדבר, אני נסה ליצור קשר עין, בסופו של דבר הצלחתי. הוא שמח לראות אותך? הוא היה מופתע. הוא מין ילד גבולי כזה, זה לא מהילדים שרצים לקראתי. מה הוא עשה? מה הפשע הגדול? יש נתיב תנועה וחסם אותו מות קצת.
צבאי כזה צהוב. והוא עמד איזה יום וטלטל את המוט. באו ולקחו אותו באשמה שהוא מנסה לחבל בציוד צבאי. תאמין לי, איברהים הזה לא יודע מה זה לחבל ומה זה ציוד צבאי. הוא כמובן הודע, אין ברירה. הוא קיבל כלא, הוא ישב, 14 הוא היה. ואני חשבתי באותו רגע, תצלמי אותם. את שם, את רואה אותם. מותר לך בבית משפט לשלוח מצלמה? לא, לצלם אותם בקלנדיה. והתחלתי לצלם בהתחלה. כן רצו, לא רצו. פלסטינים שלא רוצים, אני לא מצלמת. חיילים, אני מצלמת גם אם הם לא רוצים. אז חשבתי, למה שאני לא אביא להם תמונות? אז התחלתי ללכת לצלם ולהדפיס את התמונות, ואני מביאה להם תמונות, וזה עושר גדול. תהרוס אותי אם אני מבינה עד היום את הסיבה. למרביתם יש טלפונים. גם המבוגרים. משהו אחר, אבל את מביאה להם משהו פיזי. אני מביאה להם משהו. שאומר, אכפת לי ממך. כן, אני רואה אותך. ויש כאלה שמתבגרים לי מול העיניים, שהיו ילדים אז, וכבר נשואים. ולפני כמה זמן הלכתי שם, וחלד, שהיה אחד הילדים המתוקים הראשונים שהכרתי, הם קוראים לי תמרה, כי תמר זה שם של בן, אז בהתחלה שבאתי אמרתי שקוראים לי תמרה. צעק, תמרה, אני אוהב אותך. שנתיים אחר כך קרוב משפחה של אותו איברהים נרצח שם, ואני חילקתי תמונות שלו לחברים שלו. תמונות האלה, יש בהם משהו מאוד אנושי. אין פוליטיקה בפוסטים האלה. את מעלה תמונה, כתוב עליה חיוך לשבת, נכון. ורואים איזה ילד שאי אפשר לא לאהוב אותו. כן. כשאני מחליטה איזו תמונה, אני מסתכלת אל מי אני מחייכת חזרה. זה המנגנון. זה שרואים בתמונות שהאוכלוסייה המקומית מקבלת אותה. כשאת מגיעה לקלנדיה, את כבר דמות מוכרת. האישה הבלונדינית הזאת שמגיעה ומצלמת. ילדים. תראה, יש כאלה שחושבים שאני עוזרת. את עוזרת לנו הרבה שנים. אני אומרת, מתי עזרתי לך משהו? לא, אני לא עוזרת. אני באמת לא עוזרת. לא, את עוזרת. כאלה מין, יש משהו כנראה בסולידריות של עליות, לראות אותך, לשמוע אותך, להגיד לך שרע, להגיד לך יהיה טוב, גם אם אני לא מאמינה בזה. זה ייגמר, זה ייגמר. לשמוע ממישהו מה קרה כשפרצו לו הביתה באמצע הלילה. זה סיפור ששובר לי את הלב, אבל זה חשוב לו לספר. זה המינימום. שבשבילי הוא מקסימום, אבל זה מינימום. את דוברת ערבית? לא. איך את מתקשרת עם האוכלוסייה? איך גדעון לוי מתקשר עם האוכלוסייה? אני יודעת פה ושם מילים. אני אבל די סתומה לשפה. ככה. יותר מבוגרים יודעים עברית כי הם מתגנבים לעבוד. מי שהיה בכלא יודע עברית, כי הוא יודע עברית. את מצלמת בטלפון או אם באה עם איזה מצלמה? יש לי מצלמה. בייבי, אני אראה לך אותה. אני צריכה אותה בגודל שתסתתר בכיס. ואם את באה עם מצלמה כמו של צלמים מקצועית, יצאו אותך, לא ייתנו לך לעבור, ייקחו את המצלמה? הם התנכלו לי יותר, כן. שמה בכיס. הנוכחות שלך כשאת מגיעה לקלנדר. אני זרה. הם לא יודעים שבאתי לתעד. הם יודעים שבאתי. אני גם אומרת להם, לא פונים אליי ככה סתם ואומרים לי, תצלמי. לא. אמרת לי שלום? שאלת מה שלומי? לחצת לי את היד? מה? עכשיו ילדים קטנים, יש שם ילדים קטנים שהם עבדים. לומדים את זה. תמרה, כיף חלה. באים לכבד אותי בדברים, כי הם יודעים שאני לא קונה אם אני לא צריכה. איפה את פוגשת אותם? ברחוב. טוב, אתה היית בדרום אמריקה. בכל מקום כזה, במרכזים עירוניים, שהעוני מגיע אל המקום המרכזי, ומחסום הוא מקום מרכזי לרוכלים, לקבצנים, ל... אז את פוגשת אותם בעצם כשהם עובדים? הם עובדים. אתה יכול גם הרבה פעמים לראות. הוא עומד עם הסחורה שלו. יש לו מסטיקים, יש לו בלונים, יש לו פרקי קוראן. אם פרקי קוראן זה דבר מעניין, הם לא מוכרים, הם נותנים לך. אבל מי שלוקח צריך לתת כסף. אני גר בצפון, בגליל. במה אתה עובד? יש לי הרצאות במגוון תחומים, שאני תמיד מחפש קהלים, אם זה בתי ספר, תרבות, דיור מוגן, שמחפשים תוכן. כן. אז מה שהתחלתי להגיד, למשל בצפון, 3-4 שנים האחרונות התחילה תופעה שכמעט בכל צומת יש המון ילדים קטנים, לפעמים 5-6, שמבקשים תרומות או מוכרים משהו קטן, אבל לפעמים גם בלי למכור כלום מבקשים כסף. הלב נחמר, אבל אתה פתאום רואה שבסוף הערב... לאן זה הולך? יש קבלן, יש קבלן. יש לי חבר בצ'ילה שלימד אותי משהו, כי גם בצ'ילה יש, בכל פינה יש קבצנים. נכון, נכון. באחד הביקורים שלי בצ'ילה הייתי עם חבר ילדות, שהוא אין לו שום קשר לפוליטיקה,
אבל אי אפשר להתעלם מהילדים העניים האלה ברחוב. לא להתעלם, זאת פוליטיקה. נכון. אנחנו יצאנו מאיזשהו חניון, והיה שם קפצן שהושיט את היד. חבר שלי אומר לו, שוקולד אומנטה. מופתע. מה זאת אומרת? שאלתי אותך שאלה. שוקולד אומנטה. שוקולד. והוא הוציא סוכריית שוקולד ונתן. שאלתי אותו מה זה, והוא הראה לי, יש לו בטרנק, מאחורה באוטו, יש לו שני סקים גדולים של סוכריות, שוקולד ומנטה. ומקדימה הוא מעמיס כל פעם איזה צבור של 10-20. הוא אמר לי, אני לא יכול לתת לכל קבצן, כי אני אגמר לי הכסף. אבל אני רוצה להראות להם שאני רואה אותם, שאכפת לי. אז הוא שואל אותם דווקא ובכוונה בצורה הזאת, בלי להסביר להם, שוקולד או מנטה. הוא לא עוזב אותם עד שהם לא נותנים לו תשובה, והוא מגיש סוכריה. אני הולך בכוונה לסיתונאי, קונה את העסקים האלה שלא יעלה לי הון תואפות, ואני מחלק כל היום סוכריות. זה פשוט הזכיר לי את זה. אבל בואי נחזור לילדים שלך שבקלנדיה. יש מקומות ספציפיים שאת הולכת אליהם? יש לי מסלול קבוע, אבל זה לא משהו מה שאני לא יכולה לשנות, או יום אחד ללכת לשם, או זה. יש איזה בטונדה שאימצתי לי למקום שאני יושבת ושוטה ומאשנת עליה, זה בקורונה אימצתי. בקורונה לא נתתי לגשת אליי. ממש. לכו, אל תיגעו בי. נשארתי עליה עד היום. ואז הגיעו אנשים מבוגרים ואמרו לי, תלכי שם לצד השני, יש שם דברים איומים. תלכי, תלכי מהר עם המצלמה. והסתבר שיש שם כוח של משמר הגבול, משטרה שמאמיס בסטות ומגרש רוכלים. אני באתי והתחלתי לצלם. אז הם התנפלו עליי באלימות. העיפו אותי עם רובה, ואני אהבתי ותפסה אותי אישה פלסטינית. תיעדתי את כל הסיטואציה, אני עושה סטילס, אני לא עושה וידאו. אז הם כן יודעים לומר לי ולאן לשלוח אותי. בסיפור של שירין אבו אקלה, נקלעתי ביום של הלוויה שלה, לא, על יד הבית, לא בלוויה. הגעתי והייתה הפגנה מאוד גדולה, ואני לא הבנתי למה המשטרה נכנסת בנו. לא הייתה שום סיבה, והיו מעצרים על הכיכר, לא ירדנו אל הכביש, זה מקום מרכזי בבית חנינה. צילמתי, צילמתי, שוטרים ומעצרים, ופתאום שמעתי מאחוריי, שוטר אחד צועק לשני, תעצור את האישה עם התיק האדום. וזה אני. פשוט נמלטתי, אמרתי, היום אני לא רוצה לעצור. איפה את עוברת? בזמן האחרון, מאז שהם הפקיעו את מגרש החנייה הפנימי, השאירו אותו סטרילי, אז אני משאירה את האוטו בצד הירושלמי ועוברת ברגל, וחוזרת דרך המחסום גם. אחר כך, אם אני רוצה להמשיך לנסוע, כי לפעמים אני נוסעת לכפר חיזמה, אז אני עושה את הסיבוב. כשאת עוברת ברגל, כן, את המחסום, כן. איך החיילים מתייחסים אלייך? להיכנס לפלסטין אין בעיה, לצאת יש בעיה. עושים חיפוש? כשאתה חוזר, אתה עובר במגנומטר, בכל המתכות יוצאות אל המסלולים. כולל המצלמה, כשאת חוזרת, את צריכה לשים אותה? כן, בתיק, אני שמה בתיק. ושואלים אותך? לא. אף פעם לא בדקו לך את המצלמה. אסור להם. המצלמה שלי הייתה פעם 3 חודשים במעצר ברמלה במשטרה, אז קניתי אחרת. למה החרימו לך אותה? ביקרתי, אני חושב שזה היה חדר עדנן, באסף הרופא, הביאו משטרה, תלכי, אמרתי, טוב, אני הולכת, אבל צילמתי גם את המשפחה שלו, את אשתו והילדים, וגם את החדר ששני סוהרים עמדו ושמרו. תמחקי, אמרתי, אני לא מוחקת שום דבר. אני פשוט לא מוחקת כלום. אני עוד לא יודעת מה יש שם, אני לא מוחקת. אז הגיע ניידת ולקחו אותי לרמלה. אמרו לי, נו, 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 תמחקי, אמרתי, אני לא מוחקת. טוב, אז אנחנו מחרימים את המצלמה. אמרתי, בסדר, אבל אסור לכם להיכנס אליה. כן, הם יודעים. הם סגרו את הבסקית. אחרי תקופה די ארוכה, כמה חודשים, קיבלתי הזמנה לחקירה. באותה הזדמנות גם לקחו תביעות, צילומים. הגעתי לחוקר בערב ראש השנה, לפי דעתי זה בכוונה. והוא אומר לי, טוב, עכשיו נפתח את התמונות ביחד. תראיתי לו שתי תמונות, אחד המשפחה של חדר, והשנייה זה שני סוערים מהצד. הוא אומר, זה הכל? שלום. אבל התיק נשאר. אני רוצה לשאול אותך על שותפה שלך לחלק מהמאבקים, ענת מטר. זה לא מאבק, זה אפילו סולידריות עם שובת רעב. אתם בעצם מלוות אסירים שהם בשביתת רעב, כשהם מגיעים לאשפוז, כן. אתם יכולות לבוא לבקר אותם. תראה, לבית חולים כל אחד יכול לבוא. היה בחור אחד ששוחרר בעסקת שליט, אני חושבת, ואז כולם נאספו. את מי שלא היה באז, אספו. סאמר איסאווי. הוא יודע שהוא שובת רעב אם עוצרים אותו. הוא הגיע גם לקפלן. הייתה כתבה בעיתון, ואני אמרתי, אם הוא בקפלן, אני נוסעת. הם לא היו מוכנים, כי לא היו עוד כאלה שבאו לבקר.
ונכנסתי אליו. את לבד? לא, פעם ראשונה באתי עם חברה שלי אופירה מרחובות. ואז ענת הצטרפה ונוצר ליין כזה. איך קראו לזאת שהייתה עצורה, היא נסעה לזכריה זביידה. תהליף אחים. ואני עוד לא יודעת למה זכריה יושב בכלא. הוא לא יודע, אבל יש לי קשר אליו. סבתא שלו גורשה מכפר שהיה בקיסריה, ודוד שלי גירש אותם. זה עדות שנתתי פעם לזוכרות. כשהדוד שלי היה בן 80 ומשהו, כבר היה בערפל, עשינו לו יום הולדת, ודיברו על החיים שלו, שהוא היה בפליים. ואז הוא התחיל לספר איך אמרו להם שערבי, ששוברים לו את הגג, ככה הוא אמר, הולך. אז הם באו לקיסריה, והיה שם כפר דייגים, וזה מה שהם עשו, והם הלכו. ודודתי, שהייתה צולב, זה אמרה לו, מוטקלה, לא צריך לספר את זה. אז הוא אמר לה, שושנקה, ואם אני לא אספר, זה לא יהיה נכון. נחזור לענת. איתה נוג להיות איתה. אז אתם בעצם מגיעות לבית חולים? לבקר מישהו. הרי אתה בא לבית חולים, לא שואלים אותך כלום. מקסימום יש נשק. ושלא תביא סנדוויץ' בפסח. בפסח. אני הבן, בהתחלה ענת פחד, אמרתי לה, בואי, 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 תראי, יש קבלה. אנחנו לא יודעים איפה יש מודיעין. תמיד זה יהיה בפנימית. באים, שואלים את השם. יש הרבה ערבים שבבית חולים. האיבא זה לא יודעת מה הסיפור. נות אומרת לך איפה. אנחנו עולות לשם, מגיעות. אסור לך לדבר. לי מותר. תגידו לא מה אסור ומה מותר לו. לי מותר. אני בן אדם חופשי. ופה יש משחק. ברגע שהם מופתעים, אתה יכול... זה ביקור של שתי דקות, אבל זה חשוב. אני הייתי בקשר עם אדל ביטרן מאידנה, שהיה הרבה מאוד זמן עציר מנהלי. והוא אמר לי, כשמבקרים זה נותן כוח. ועכשיו זה קשה, כי הכל עם ה... עם מה שקורה בעזה... אנחנו הורגים והורגים והורגים. אני בפאניקה גדולה, כי מהחבר שלי לא שמעתי 3 ימים. מישהו שאת בקשר עצוף איתו. וחזק מאוד. יש לי איתו הסכם שכל ערב הוא מודיע לי... התקשורת עם מה דרך וואטסאפ? הוא מכתיב את זה וזה ב-SMS. אז נכון שיש ימים שצהל מוריד את התקשורת. אני כל הזמן מקווה שזה רק זה. נקווה באמת שהוא ייצור איתך קשר בקרוב. ענת סיפרה לי שפעם אחת נעצרתם. כן, אבל היו תמיד פעמים שהמשטרה רק הגיעה והזהירה, היינו באפול. נורא נעים להיות עם ענת, אז סבבה, אבל יותר זמן חיכינו שהשוטרים יגיעו, שאמרו לנו לחכות, בסדר. כשאת נכנסת למשל למקום כמו קלנדיה, את באה עם המצלמה שלך לצלם את הילדים. לא רק את הילדים. האם נתקלת פעם ביחס... גם עוין מהאוכלוסייה המקומית, או למשל אנשים שחשדו שאולי את משתפת פעולה עם השלטון הישראלי ובמסווה הזה נכנסת? הייתה פעם לא מזמן, בחנות שאני מכירה טוב ואני קונה שם סיגריה ושתייה, וצילמתי את המצלמות הבטחה כי זה הצחיק אותי פשוט והוא נבהל. למה? אמרתי סתם. בגדול לא קיבלתי יחס של עוינות. הייתה פעם אחת שישבתי עם כמה אנשים ואחד מהם אמר, אומרים עליכן שאתם משתפות פעולה עם השב"כ. אני זוכרת שאמרתי לו, תראה, אני לא יודעת מה אחרות, אני לא. וזה זה נגמר. אני מאמינה שהוא התכוון למחסום רוץ', שלא ערבה לנשים ששם. וגם יש כאלה שאני חושדת בהן. כששואלים אותי, בשם מי את פה? אני אומרת, בשמי, אני לא בשם מחסום רוץ', בשום אופן לא. שזה גם ארגון שיש לי עליו ביקורת. איזה ביקורת? הוא הוקם כארגון לפעילות פוליטית, לתיעוד, והוא הפך יותר לפעילות סעד. לפעילות? סעד. אנחנו נעשה ספסל שיהיה נוח, נצלצל לצבא שיש הרבה אנשים שיפתחו עוד מעבר, כאלה דברים. שאני לא, שפלסטיני אומר לי תצלצל, אני אומר לצלצל אתה, מה פתאום שאני אצלצל? לא לעשות את המחסום הומני, הוא לא הומני מבסיסו. או בכלל את הכיבוש. לא. כי זה בעצם עושה נורמליזציה והופך אתכם... לכוח עזר לצבא. לא באנו לנרמל ולהקל, אנחנו באנו לתעד את מה שקורה. כן, זה לפחות אני, אחרות לא, וזה זכותן. נכון. יאמר לזכותם שהם בשטח, לא כמו רוב הציבור הישראלי שבוחר לא לראות. כן. והתשובה שלהם הייתה... סליחה, זה או בעלי או סמה, שזה המצחה. A few moments later...
זה צלצול הטלפון, אתה נגון? זה ה-SMS, זה לא עושה. שאלה אחרת שרציתי לשאול אותך. איך אתה זוכר הכל? זה מעניין אותי, אז אני זוכר. אני אגיד לך, יש רעיונות שאני מגיע עם רשימה מאוד מסודרת, ודווקא היום הרגשתי שאני רוצה שיחה לא מתוסרטת. בזרם התודה. בדיוק. רציתי לשאול אותך, האם את רואה פעילים אחרים בשטח כשאת מגיעה? פעילים, אני מתכוון, ישראלים שמגיעים לפעילויות אחרות? לא. לבושתי, באזורים שאני מסתובבת בהם, אני החריג היחיד. ברמדאן אני רואה מכנסיות, מהאום, ברגיל. בייחוד מאז שהתחילה המלחמה, אין לך מושג כמה אנשים עוצרים מכוניות לשאול אם הלכתי לאיבוד, אם אני צריכה עזרה, אם אני צריכה הובלה. אני שם יושבת על הבטונדה שלי, מאשנת, וזה על יד כביש, הכביש הראשי שמוביל מרמלה. אנשים המומים. כי החריגות שלי מאוד בולטת. פעם היו גם תיירים. היום אין. היו הרבה תיירים. איפה את פוגשת פעילים אחרים, בין אם זה פיזית או אונליין? בפייסבוק, ברשת של מחסום וואץ'. אנחנו גם מוכים מאוד טוב בפעילות מקלדת. בשטח את לא רואה אנשים? לא, איפה שאני מסתובבת. עוד מעט יגיע הרמדאן, אני לא יודעת מה יהיה אז, כי זה הכל שונה, אבל... את מרגישה שינוי בין לפני השישי באוקטובר לאחרי? ברור שכן, אבל כן. איך? אין עבודה. הרבה פחות רוכלים שמגיעים. חלק גדול מהם הם לא מהמקום. הם מהגרי עבודה בתוך פלסטין. אני עכשיו חושבת כל היום הזה. אתמול היה פיגוע ברעננה ועשו את זה שניים מבני נעים. זה מקום שאני מכירה המון אנשים שהם באים לעבוד בקלנדיה, למכור כל מיני, ממש משפחה גדולה עם ילדים ומבוגרים. ועכשיו הם לא יכולים לצאת מהכפר, הם צריכים להתגנב או לנסוע קודם לחברון ומשם, וזה עולה להם כסף. זה. אז הרבה פחות ישנו הילד הזה ששמתי אותו עם בלונים ביום שישי האחרון, תמונה שלו, אדם. הוא מסמוע, אני לא רואה מאז המלחמה את אבא שלו. מה שקורה שהם מגיעים אל קלנדיה וסוחרים חדר או דירה באחד ממחנות הפליטים בסביבה הזאת. בבוקר, אדם למשל, הוא ואחים שלו לא הולכים לבית ספר, יוצאים לעבוד. ילדים אחרים הולכים לבית ספר. הם באים לעבוד אחר הצהריים רק. אבל אני לא רואה חלק גדול מהם. אני פגשתי השבוע איש מבוגר. נורא שמח, אמרתי, אני לא ראיתי אותך מהתחלת המלחמה, זה 3 חודשים. מה אני אעשה? למה אני אבוא? מה, עד שאני אגיע לוקח הרבה זמן? אין קונים, אין אנשים. יש סגר מתמיד, שזה אומר שמעט מאוד אנשים. גם היום בבוקר בדרך אלייך ראיתי תמונה שהעלית בפייסבוק, שיש בעצם סגר קבוע. ב5 אחר הצהריים סוגרים את מעבר הרכבים בקלנדיה. גוררים ממש מחסומים על הכביש. יש חסימות מתכת כאלה, הנתיב לפלסטין אין בעיה. לצאת לאזור ירושלים רבתי, כלום. מה קורה אם את רוצה, נגיד, התעכבת ואת יוצאת ואני בשש? ואני תקועה, אז אני צריכה לקחת ספיישל, להגיע לחיזמה. זה דרך עיקוף רצינית, ששם זה דרך בעיקר למתנחלים, ואני יכולה לעבור. וזה מביא אותי לשאלה הבאה, את פוגשת מתנחלים? לא, רק אם אני באה לחיזמה לכפר, כי שם הם באים לקנות. יש איזושהי אינטראקציה? פעם מישהו התחיל לדבר, אמרתי, בסדר, איפה אתה גר? הוא אומר לי, באדם, אמרתי, אתה גר על אדמת גזל. אין לי מה להגיד, אני לא במאבק עם האיש הפרטי. האם יש עימותים עם האישה השמאלנית הזאת לא, שמגיעה? לא, לא מעניין. הם אפילו לא יודעים שהיא שמאלנית. כשנכנסתי אלייך, סיפרת לי למשל שאת בחרדה עם המאזקות. זה ככה משך את תשומת לבי שאמרת... זה לא אותו דבר. אני בכוונה שואל מהזווית של הישראלי עכשיו שיושב ספון בביתו בביתך, ושואל איך האישה הזאת נכנסת לשטחים, את לא מפחדת שמישהו יראה בך מטרה, נגיד לחטוף אותך, נגיד להראות לשלטון הישראלי, הנה. בזמן אמת לא. כשהוא דיבר בטלוויזיה, אז אמרתי, פי, אני לא יודעת, יש לי איזו תחושה שזה בסדר. היה פעם שהייתי מיודדת עם מישהו שבינתיים הם סגרו את החלונות, היה להם מקולת. והוא סיפר שהגיע אליו ישראלי ורצה לשים אצלו בחנות ATM. והוא אמר לו, קח את המכשיר שלך ותעוף מפה. הוא אמר, למה? אני אתן לך אחוזים מי? הוא אמר, תעוף מפה, יבואו ויעשו בחלינש. למה? אז הוא אומר, מה, יבוא הנה ישראלי, מדבר עברית? הוא אומר, אשרף, אני ישראלית, אני מדברת עברית. אף אחד לא עושה לי כלום. הוא אומר לי, אותך מכירים.
אמרתי, עכשיו, לפני שהכירו אותי, לא הכירו אותי. יש בך משהו. אני יום אחד באתי לשם, זה היה אחרי שאמרו שהרסו בית של מישהו שרצח באחת ההתנחלויות, מישהו ממחנה קלנדיה, מחנה הפליטים, ושאלתי בחור שבאותה תקופה היה מוכר קפה, אתה יודע איפה זה? הוא אמר, כן, את רוצה לראות? אמרתי, כן. והוא לקח אותי. והלכנו במחנה הפליטים בתוך סמטאות למעלה ועבור אנשים ואמרו שלום. והגענו לבניין וצילמתי את הבניין, הוא אומר בואי תעלי. עכשיו זה דבר נורא, כי יש בניין ויש קומה ראשונה שבסדר, קומה שנייה היא פעורה לגמרי. הם הרסו רק את הדירה של המפגע. נכנסנו פנימה וזה היה כמו פצע על פצע. אתה רואה חדר ורוד ואתה אומר פה גר, פה הייתה ילדה. ואתה רואה חדר ירוק ופה היה ילד. אתה רואה מרפסת עם חבל כביסה ויש עוד איזה משהו שמתנפנף. ואז הגיעו אנשים לשאול למה אנחנו שם. הייתה שיחה של... אחר כך ירדנו וחזרנו את כל הסמטאות חזרה והיה יום חם מאוד והוא קנה לי כוס מיץ לימון קר. ואני הלכתי לשבת בצד עם המיץ וישנתי. חשבתי, למה הוא לא חטף אותי? למה הוא לא עשה לי כלום? אני לא יודעת. לא הייתה לי אז ואין לי היום תשובה לזה. הוא גם לא היה חבר יותר מדי טוב שלי. יש משהו כנראה בזה שאתה בא אל אנשים ורואה אותם ושחשוב להם. המון פעמים אני מתעדת ומצלמת גב אל גב של חולים. אחד הדברים ששוברים לי את הלב, המעברים האלה מהלונקה לאנולקה, אמבולנסים, כי אסור לאמבולנסים מה שאתם יכולים להיכנס. תצלמי, תצלמי, שיראו מה עושים לנו. נדיר שלא מרשים, שאומרים לי אל תצלמי. כאילו לחשוף. איפה פגש אותך אוקטובר 7? במיטה. פנים. בהלך רוח. כישראלית הפעם, שאת רואה את המדינה שלך מותקפת בצורה כזאת. זה נורא. הבן שלי שאל, אמא, זה כמו ביום הכיפורים? אמרתי לו, לא, זה יותר גרוע. אני פגועת יום הכיפורים. במשפחה שלנו שלושה אנשים איבדנו במלחמה. זה פעם ראשונה שניצחו אותנו, אבל טוטלית. זה פעם ראשונה שהקורבנות הם אזרחיים. וזה יכול להיות כל אחד מאיתנו. מאז אני גם חושבת שאני יכולה להיחטף, אני יכולה להיחטף פה, אני יכולה להיחטף. למה דווקא שם? איזה תמונה ישימו? אתה חשבת איזה תמונה שלך ישימו? טוב שאני עושה לך רע. אתה כבר תחשוב על זה. למה זה חשוב? כי יש לנו הזדהות עם זה. אני לא מצטלמת, איזה תמונה ישימו? יש את המגזין פלסטיין כרוניקל, והם הציעו לי לכתוב שם כתבות. מאוד דוחמטי. הוא כתב לי רע. רמזי ברוד שהוא העורך הראשי, אז תשלחי לנו תמונה. איזה תמונה? מתמונה. אבל מסתבר שמצאתי משהו שפעם מישהי מרינה צילמה אותי במחסום של הפגיעות. כשאת אומרת, אני לא מצטלמת, אבל את מצלמת. בטח. הצטלמת פעם עם אחד הילדים? בטח. אבל את התמונות האלה זה לאוסף הפרטי. לא, זה אצלו. לפני שבוע באו להצטלם מבוגרים יותר שהיו ילדים. היו ילדים שלי פעם. אחד אומר, השני הוא טרוריסט. אמרתי, לא, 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 תמוה, חבר שלי לא טרוריסט. הכל בסדר. אחד בא והוא רוצה להצטלם איתי. אמרתי, יאללה, בוא. והשני צילם בטלפון. ואני לא ראיתי את התמונה. הם מבדילים בין התמונות שאני מצלמת והתמונות שהם מצלמים. כאן בעיר שלך, בשכונה שלך, את מרגישה... עוינות? מתיחות. לא אגיד עוינות, אבל נגיד את מזוהה, אנשים יודעים, היא נוסעת קלנדיה. אני לא חושבת, בתחילת המלחמה היה לי תקרית מאוד לא נעימה בחדר הכושר, ואני הפסקתי כמעט לבוא לשם, אני הולכת בעיקר ברחובות, אני באה. כי המנהל של חדר הכושר כן יודע, ואנחנו ביחסים, אנחנו מאוד מיודדים, והוא אפילו סיפר שאני הכי נחמדה מכל המתאמנים. התחילה מלחמה, והוא התחיל להתגרות בי. אתה מזהם את השכל, מישהי אמרה. כן, ואני, אתה יודע, מהמתפקחים, הוא ימני, הוא תמיד אני יודעת, הוא בביסט, הוא ימני, הכל בסדר. והיא החזיקה מעצמה, מהשמאלנים האלה שהתפקחו. אני יודעת ערבית, ואני חשבתי, אבי דיכטר יותר טוב ממך. התחילו, אמרתי, אני לא רוצה לראות אותך. לא, אני באמת לא בא. בוא תראה את הבודה שלי. וככה נפרדנו. היא הראתה לי את הבודה, היא הראתה לי את קיר התהילה,
הקיר שבו היא מחזיקה תמונות של חלק מהילדים שהיא מצלמת, ואני נשארתי מלא התפעמות על האישה הזו שבאתי לתעד חיוכים לשבת, וקיבלתי פצצות לגבות של אמצע שבוע. בדרך חזרה לרכבת, שאלתי את תמר אם אפשר שאי פעם אתלווה אליה לאחד הסיורים שלה לקלנדיה, והיא לחששה מן צחוק מר, של מישהי שמנוסה כבר באנשים שמביעים רצון להצטרף אליה ואחר כך לא רואים אותם יותר. בינתיים אני משאיר את התרומה הצנועה שלי פה עם התיעוד הזה של השיחה שלנו. אל תשכחו, לחצו עוקב ותדרגו את הפודקאסט. ותודה רבה לכם שהקשבתם.